בוקר טוב לכולם, אנחנו שמחים, אנחנו עם הרב יהודה בן ישי, ואנחנו ממשיכים בלחות לסדר, והיום אנחנו נדבר על כמה ואיך אוכלים את המצה המרור. אפשר להתחיל את השיעור, הרב. אפשר להתחיל? אנחנו יומיים לפני פסח, ביום רביעי בערב, בעזרת השם, נשב בליל הסדר, ואנחנו צריכים כבר להתחיל את המעשיות לליל הסדר, והיום אני רוצה לדבר על שלושה דברים בעיקר, על עניין המצה, על עניין המרור ועל עניין החרוסת. המצה, דבר ראשון, בערב פסח, זה אומר ביום רביעי, אסור לאכול מצה. כדי שאדם יגיע לליל פסח כשהמצה דבר חדש, אסור לו לאכול מצה. זה מעיקר הדין. יש כאלה שכבר מקפידים לא לאכול מצה מראש חודש ניסן, ויש כאלה שאפילו נהגו לא לאכול מצה מפורים. זה חומרות, מנהגים, אבל עיקר הדין, האיסור הוא לאכול מצה גם לקטנים שכבר מבינים מה זה סיפור יציאת מצרים. כלומר, אנחנו לא יכולים לתת לילד בן 10, למשל, לאכול מצה כי הוא רעב בערב פסח, אז הוא יגיד, טוב, אני רעב, בבקשה, תנו לי לאכול מצה. לא, אתה לא יכול לאכול מצה, כי את המצה יש לאכול רק בליל הסדר. האם בערב פסח מותר לאכול מצה עשירה? מה זה מצה עשירה? זה מצה שהכינו אותה עם ביצים, והכינו אותה עם סוכר, זה מותר. הספרדים נוהגים בזה היתר, האשכנזים לא. הספרדים יכולים לאכול מצה עשירה בערב פסח. האם יכולים לאכול עוגה שאכלו מקמח מצה בערב פסח? יש עוגה, אפשר לעשות עוגה עם קמח מצה. התשובה היא לא. אסור לאכול עוגה שעשו מקמח מצה בערב פסח. במשך פסח אנחנו לא משתמשים בקמח רגיל. אנחנו משתמשים או בקמח מצה, במשך כל ימי הפסח אנחנו משתמשים או בקמח מצה, או בקמח שהוא לא מחמשת מיני דגן. מה זה אומר? אנחנו יכולים להשתמש בקמח תפוח אדמה, אנחנו יכולים להשתמש בכל מיני דברים אחרים, אבל לא קמח רגיל, בשום פנים ואופן. שמעתי אנשים שטועים וחושבים שאפשר להשתמש בקמח רגיל בפסח, לא, חס ושלום. יכול להיות מאוד שזה חמץ או יבוא לידי חמץ. כל הפסח אנחנו מברכים על אכילת מצה המוציא. כלומר, כשאנחנו אוכלים מצה במשך פסח, אנחנו מברכים במשך כל ימי הפסח, אנחנו מברכים המוציא. על אכילת מצה מברכים רק בליל הסדר כשאוכלים כזית מצה שמורה.
ביתר הימים של פסח לא מברכים על אכילת מצה. מברכים רק המוציא. מה קורה אחרי פסח? אחרי פסח, הספרדים מברכים בורא מיני מזונות על המצה. האשכנזים מברכים המוציא. הספרדים מברכים בורא מיני מזונות ועל המחיה ועל הכלכלה, והאשכנזים מברכים המוציא, ומברכים ברכת המזון כשהם אוכלים מצה בכמות של ברכת המזון. אבל כולם בפסח מברכים המוציא על המצה. למה? כי זה הלחם שלנו. אין לנו לחם אחר. עכשיו, בליל פסח, בליל הסדר. קודם כל אמרתי עכשיו, חייבים, חייבים, מצה שמורה. לא חייבים הרבה מצה שמורה, אבל חייבים לפחות כזית מצה שמורה. לפחות אחד, כדי לברך עליו המוציא, ולברך עליו על אכילת מצה, וגם כדי שנוכל לקיים בו עוד שתי מצוות עם המצה שמורה. מה כל המצוות שאנחנו צריכים לקיים עם מצה שמורה בליל פסח? אנחנו צריכים מוצא, אנחנו צריכים לברך מוציא מצה על שני כזית. כמה זה כזית? פה אני נותן מידות. עיקר הדין זה לא שקל. עיקר הדין זה נפח, הגודל. כל מצה רגילה מרובעת שאנחנו קונים בקורסאות, זה שתי כזית. כלומר, כזית מספיק חצי מצה. ואם למישהו קשה לאכול חצי מצה, הוא יכול לאכול שליש מצה. כלומר, אם אתה לוקח מצה מרובעת כזאת, אם אתה יכול לאכול, הכי טוב לאכול חצי. לא יכול, קשה, אדם מבוגר, אדם שקשה לו לאכול כל כך הרבה, הוא יכול לאכול שליש אחד. אם הוא רוצה לקיים טוב את המצווה, במוציא מצה הוא יאכל שני שליש מצה. למה שני שליש? בין שתי המצוות שמוציא מצה, מספיק שני שליש. בזה הוא מקיים את המצווה. הוא צריך לאכול בלי הפסקה, אבל לא חייב לאכול מהר. יש אנשים שחושבים שחייבים לאכול את זה מהר. נכון, משתדלים לאכול תוך 4 דקות. אם אדם אוכל, לא עושה באמצע הפסקה, אין בעיה. העיקר שהוא יאכל לפחות חצי מצה, שני שליש יותר טוב. וברצף, בירך מוציא מצה, הוא אוכל ברצף את הכמות שדיברנו עליה. מתי הוא עוד צריך לאכול מצה שמורה? במצוות קורח. הוא יכול לקחת חצי מצה ולשים באמצע מרור. ומתי הוא עוד צריך לאכול חצי מצה? בקומן. אם כן, אני מסכם. כמה אדם צריך לאכול? מוציא מצה. חצי לפחות, שני שליש יותר טוב. בקורח, חצי מצה, קשה לו שליש, ובאפיקומן חצי מצה, קשה לו שליש. וככה האדם מקיים את המצוות האלה כמו שצריך,
מוציא מצה, כורך, אפיקומן, במצה שמורה. אז אם אני צריך לאכול, בעצם מה אמרנו? כל פעם חצי מצה, נכון? אז מוציא מצה חצי ועוד קצת, שליש. אז זה שני שליש. ועוד חצי מצה לכורך וחצי מצה לאפיקומן, זה אומר שאני אכלתי בסך הכל, בין הכל, שתי מצות פחות שליש. וזהו, לא צריך יותר. סליחה רב, לקורך רבע מצה למעלה ולרבע מצה למטה? לקורך רבע מצה למעלה, רבע מצה למטה. מספיק. תודה. אז זה אומר שאני עכשיו צריך להכין מצות שמורות למי שאוכל אצלי בליל הסדר, מה אני צריך להכין? פחות משתי מצות לכל אחד. ובזה האדם מקיים את המצווה. וזה צריך להיות במצה שמורה. יתר אכילת המצה לא חייב להיות מצה שמורה. יש מי שמקפיד לאכול בליל הסדר רק מצה שמורה, ויש מי שמקפיד לאכול כל פסח מצה שמורה, תבוא לברכה. אבל אנחנו מדברים על מה שחייב, על מה שצריך. על זה אנחנו מקפידים, על זה אנחנו מדברים. אנחנו לא מדברים על מי שמחמיר. מי שמחמיר, מצוין, תבוא לברכה, כל הכבוד לו, יפה מאוד, אשכי חלקו. זה העניין שלנו. אז עכשיו אני רוצה להסביר. אדם קשה לו מאוד לאכול מצה יבשה. קשה לו מאוד. הוא יכול להרטיב את המצה במים. במים אפשר להרטיב את המצה. אין בעיה. אדם, המצה הזאת היא קשה, יש לו בעיות בשיניים, האדם לא יכול ללעוס את המצה, זה קשה לו. זה קשה לו. אז מה הוא יכול? להכניס את המצה קצת במים, ולעשות שהמצה תהיה רכה. אין בעיה, זה מותר. מה אסור? אסור לאכול מצה מבושלת. זה מצה מבושלת, לא יוצאים ידי חובה במצה שהיא חובה, במצה שהיא מצווה. אחר כך בליל הסדר אתה רוצה לאכול מצה מבושלת, אין בעיה. אני מדבר על המצה שהיא חובה, על המצה שהיא מצווה. במצה שהיא מצווה, אסור לאכול מצה מבושלת. אבל מצה ששרויה במים, לרקח את המצה, כי קשה לך עם השיניים, או קשה לך לבלוע כשהמצה היא יבשה, זה מותר. האם אנחנו מטבילים את המצה במלח? כן. אנחנו נוהגים להטביל את המצה במלח. יש כאלה שלא, ואנחנו מנהגנו, כן, כשאנחנו עושים, מוצאים מצה, להטביל את המצה במלח. יש בעיה שנקראת מצה שרויה. אני רוצה להסביר מה הכוונה. יש אנשים שהמנהג שלהם במשך כל פסח לא לאכול מצה רטובה. קוראים לזה דין מצה שרויה. ככה קוראים לזה בעברית. למה קוראים לזה מצה שרויה? זה מצה ששמו אותה בדבר שהוא מים, שיש בו מים, יש בו רוטב. למה? הם אוכלים רק מצה יבשה. מה למשל, נכון עכשיו אמרתי, שאם קשה לאדם לאכול מצה קשה, הוא יכול להרטיב אותה, נכון? אז לפי המנהג שלהם אסור לעשות את זה. אנחנו, אין לנו איסור מצה שרויה. אין. הספרדים לא אסרו מצה שרויה.
האיסור של מצה שרויה התחיל לפני כ-200 שנה, ולמה? אני מסביר למה יש כאלה שמאוד מאוד מקפידים על זה. מאוד מקפידים על זה, למשל, אלה שיש להם מנהג חבד. מאוד מקפידים לא לאכול מצה שרויה. יש כאלה שמחמירים על זה. הספרדים לא היה להם איסור כזה. מה הייתה הסיבה? היו להם שתי סיבות. סיבה ראשונה, הם פחדו שכשאפו את המצה, לא אפו את המצה, לא אפו את המצה, לא נגמרה. מכיוון המצה לא נפתה לעשות. יש שלא מבושל, שהוא לא אפוי, אם הוא יבוא במגע עם מים רוטב או משקה, זה יחמיץ. אז סיבה ראשונה. סיבה שנייה, למה לא, הם לא אוכלים מצה שרויה? כי אמרו אולי נשאר על המצה, על המצה נשאר קמח. איך הכינו מצה? הכינו מצה, מים ובצק. אבל הבצק היה עם קמח. נכון? הסיבה הראשונה, אני חושב שהמצה לא מספיק אפויה. זאת הייתה הסיבה הראשונה שאמרו. סיבה שנייה, אולי נשאר קמח על הבצק ועל המצה. וכשאתה תשים את זה במים, בסדר? זה יחמיץ. זו, אלה שתי הסיבות שבגללן אמרו, אסור לאכול מצה שרויה. מי שמחמיר, אבל אתם יודעים שבפסח לא אומרים שום דבר למי שרוצה להחמיר. אבל הוא יכול להחמיר בשביל עצמו, הוא לא יכול להגיד ככה הדין בשביל כולם. אתה רוצה להחמיר, תחמיר, אין בעיה. אבל אתה לא יכול להגיד שהדין בשביל כולם הוא ככה. אין איסור כזה, באותו רגע שאפו את המצה, והמצה, אנחנו קונים אותה, אתם תראו, היא מאוד, היא מאוד אפויה, אומרים, היא קצת אפויה, אין לנו איסור כזה. הספרדים יכולים לקחת מצה, להקים את המצה בתבשיל. אין בעיה, הם מבשלים, יש להם תבשיל, רוצים לשים מצה בתוך תבשיל, רוצים להכין בולט, רוצים להכין בולט, רוצים להכין קציצות בשר, ולשים בתוך זה מצות. אין בעיה. לספרדים אין שום בעיה עם זה, וגם חלק מן האשכנזים לא אוסרים את זה. זה לא כולם אוסרים את הדבר הזה שנקרא מצה שמויה, שחויה. אין איסור כזה. אז אני חוזר ואומר, בכל השיטות זה מותר לנו. דיברנו על המצה, עכשיו אנחנו נדבר על המרור. מרור זה חסה. יש אנשים ששאלו, אבל החסה זה לא דבר מר. זה לא מר, אתה אוכל חסה, זה לא מר. אז למה לוקחים את זה כמרור? אז זו שאלה יפה. יש אנשים שלוקחים דבר יותר מר מאשר חסה, כדי שזה יהיה מר. ובאמת, המרור אסור לאכול אותו מבושל, חייבים לאכול אותו חי, כדי להרגיש קצת טעם המרירות. מתי זה מר? אם משאירים את החסה אחרי שהיא גדלה, משאירים אותה עוד בתוך הקרקע, בתוך האדמה, היא הופכת להיות מרה. לכן קוראים לזה מרור. ומי שאוכל חסה, אחרי שהוא גומר לאכול, הוא ירגיש בתוך הפה קצת טעם מר, לא צריך יותר מזה, זה מספיק.
מתי אנחנו צריכים לאכול מרור? אנחנו צריכים לאכול מרור פעמיים. פעם ראשונה, אחרי מוציא מצה. פעם ראשונה אוכלים מרור לבד. כמה זה מרור לבד? עלה, איך של חסה, לא עלה גדול. עלה, עלה, תדעו לכם, כזית, זה הגודל של קופסת גפרורים קטנה. זה גודל של כזית. לכן לא חייבים עלה גדול מאוד. אדם אוכל עלה של חסה, הוא יצא ידי חובה. פעם שנייה שאנחנו צריכים לאכול את המרור, איפה זה? בקורך. אנחנו אמרנו מה לוקחים? חצי מצה, נכון? שמים בתוך החצי מצה. שני המילים האלה לא שומעים טוב, הרב, לא שומעים טוב. כי הרמקולים עדיין פתוחים מהתחלה. אני גם לא שומעת. הרב, אתה שומע אותנו? שומעים או לא שומעים? מה? אני שואל אם שומעים. שומעים? אולי... תדבר טיפה יותר בקול, אבל הכל כרגיל. אני מנסה, אני מבין שיש בעיה באינטרנט. כן. שכנראה הוא לא הכי היום, אולי הוא לא הכי קל. אנחנו משתדלים. בשני הדברים האלה, גם של אכילת המרור וגם של אכילת הקורך, לפי השולחן ערוך, צריך לשים את זה בחרוסת. יש כאלה שלא שמים את הקורר בחרוסת, לפי השולחן ערוך, גם מרור וגם קורך צריך בחרוסת, לשים בחרוסת. אז לכן צריך להכין חרוסת שמספיק גם בשביל המרור, וגם בשביל הקורך. מה זה החרוסת? חרוסת זה דבר שמזכיר לנו את הטיט שאבותינו השתמשו בו, עבדו בטיט במצרים. וצריך להזכיר את הטיט בליל הסדר, כי אנחנו מזכירים את כל העבודות שלנו הקשות שהיו לנו במצרים, נכון? כל עבודות קשות שלנו במצרים, אנחנו צריכים להזכיר. אז אנחנו טובלים גם את המרור וגם את החרוסת. אבל לא לשים יותר מדי חרוסת, כי בסוף לא ירגישו לא את טעם המרור ולא את טעם הקורך. צריך להטביל אותם, אבל לא יותר מדי. כי אם זה יותר מדי, אדם אוכל חרוסת עם קצת מרור. ואוכל חרוסת עם קצת קורך. זה לא המצווה. המצווה צריכה להיות להטביל ולאכול. אם אחר כך אדם רוצה לאכול את החרוסת לבד, שיוכל, אבל אחרי שהוא קיים את המצוות. בסדר? טוב. אז דיברנו על אכילת המצה, דיברנו על אכילת המרור, ודיברנו על זה שצריך להטביל את זה חרוסת. שאלה, שאלו אותי מה צריכים לשים בקערה של ליל הסדר, האם חייבים לשים זרוע? יש שם זכר לקורבן פסח. זכר לקורבן פסח, כתוב ששמים זרוע, נכון? מה אפשר לשים שם? מה שאפשר לשים שם זה או זרוע של, של, שקונים, אבל לא תמיד זה קל, לא בקלות מוצאים את זה מבשר שהוא כשר
לספרדים חלק בית יוסף, לא קל. אפשר לשים או כנף של עוף, אפשר לשים רגל של עוף, ואפשר לשים, אם אין לי, לא את זה, ולא את זה, ולא את זה, חתיכת בשר. זה זכר לקורבן פסח. לא להגיד שזה קורבן פסח, להגיד זכר לקורבן פסח. איך שמים אותו? צולים אותו, ויש כאלה שרק מבשלים אותו, אבל צולים אותו. זה אסור לאכול בליל הסדר. בליל הסדר אסור לאכול מה ששמנו בזרוע. מתי אפשר לאכול את זה? למחרת. למחרת, כן? אם אדם רוצה לאכול את זה, ביום ראשון של פסח, אין לו בעיה, מותר, אבל לא בלילה. ביצה ששמים זכר לקורבן חגיגה, אין בעיה לאכול גם בלילה. לא חייבים לחכות למחר. אפשר לאכול את הביצה כבר בלילה. יש בכלל שנהגו לאכול בלילה ביצים. ככה מנהג. יש מנהג לאכול ביצים. כי זה מזכיר לנו שאין לנו בית המקדש, ואנחנו לא יכולים להקריב קורבן פסח, ואנחנו עדיין מחכים ומצפים שיבנה בית המקדש, ולכן נהגו לאכול ביצים. זה אפשר כבר לאכול בלילה. אבל את הזרוע לא אוכלים בלילה, אלא רק מי שרוצה לאכול אותו למחרת. ביצה אותו דבר. כמו שהזרוע, העוף שאנחנו שמים, נגיד הכנף, או הרגל של העוף, אנחנו צולים, גם את הביצה, יש כאלה שצולים אותה, ויש כאלה שמבשלים, גם את הזרוע וגם את הביצה, כל זה צריך להיות בקערה של ליל הסדר, כמו שאנחנו אמרנו. לא, אין בעיה לאכול, אין בעיה, לכן אנחנו לא אוכלים, בגלל שאסור לצלות, אנחנו לא צולים, אנחנו צולים לפני, ולא אוכלים את הבשר הצלוי בליל הסדר הזה, כדי שזה לא ייראה כאילו אנחנו אוכלים, קורבן פסח בלילה. צערנו, אין לנו עדיין בית המקדש, בעזרת השם ייבנה במהרה בימינו, ואז נוכל לאכול קורבן פסח, אבל בינתיים אנחנו לא אוכלים. אז זה שאלה נוספת, האדם צריך עכשיו לבדוק שיש לו את כל מה שהוא צריך לשים בקערה של ליל הסדר, לא לחכות לרגע האחרון, פתאום חסר לי חרוסת, אין לי חרוסת, אין לי סלרי וכו'. עכשיו, לגבי הסיבה, מתי אנחנו צריכים להסב בליל הסדר? אנחנו צריכים להסב, כלומר, לשבת ויושבים על צד שמאל, אנחנו צריכים להסב כל פעם שאנחנו שותים אחד מארבעת הכוסות, ואנחנו אוכלים מצה. כלומר, צריכים להסב בכוס ראשון, בכוס שני, בכוס שלישי, בכוס הרביעי. לפי הספרדים מברכים רק על הכוס הראשון והשלישי, לפי מנהג אשכנז, מברכים ארבע פעמים בורא פרי הגפן. כוס ראשון, שני, שלישי, רביעי. ספרדים, ראשון, שלישי. אבל כולם צריכים להסב, כלומר, להיסמך על צד שמאל, דווקא שמאל, בארבעת הכוסות. ולהסב באכילת כל פעם
שיש אכילת מצה. מה זה כל פעם שיש אכילת מצה? מוציא מצה, כורך אפיקומן. אז אם כן, אני חוזר. מתי עלינו חובה להסב? ארבעת הכוסות, ומוציא מצה, כורך ואפיקומן. בכל ארבעת הדברים האלה אנחנו צריכים להסב. להכין מקום להסבה. צריכים להכין מקום להסבה. שאדם ירגיש בנוח, לא צפו. השנה הרי לא עושים סדרים גדולים, נכון? כל שנה יש הרבה אנשים ולא תמיד יודעים איך נעשה את ההסבה, איך נעשה את זה. אבל השנה חייבים לעשות סדר קטן, נכון? יש אנשים שאולי יהיו שניים, שלושה בסדר, ואולי אפילו אדם יהיה לבד. אדם לבד צריך להסב, כן, כולם חייבים להסב. זה לא משנה כמה אנחנו. ולכן זה יותר קל, כי יש מקום לכולם השנה, נכון? אז זה לשים לב לדבר הזה, לאכול, כי ההסבה זה אכילה של חירות, לאכול בחירות, להרגיש בנוח, להרגיש שהקדוש ברוך הוא באמת עושה לנו כל כך טוב וכל כך הרבה חסד בלילה הזה, צריך באמת לקחת את זה בחשבון. דבר נוסף שצריך להכין זה קערה עם מים ומלח, ממלח. או יש כאלה שלוקחים חומץ. יש אנשים שלא משתמשים בחומץ בפסח בגלל חומץ חמץ. אין איסור, אבל יש מנהג לאנשים לא להשתמש בחומץ. אז מה עושים? ממלח. הקערה עם הממלח, לא שמים אותה בקערה של ליל הסדר. היא מחוץ לקערה. היא לא בתוך הקערה. מה אנחנו טובלים בממלח? אנחנו טובלים את הקרפס. ולכן זה נקרא טיבול ראשון. טיבול ראשון זה כשאנחנו טובלים את הקרפס בממלח. שבכל הלילות אין לנו טובלים, אפילו פעם אחת. הלילה זה שתי פעמים. מתי זה שתי פעמים? פעם ראשונה קרפס בממלח, פעם שנייה מרור, בחרוסת. זה שני טיבולים. אז אנחנו צריכים גם להכין לליל הסדר מים וממלח. זה נקרא שאנחנו טובלים או מטבילים, ככה יש אומרים טובלים, יש אומרים מטבילים. אנחנו מטבילים את זה פעמיים, פעם אחת הקרפס, זה יכול להיות גם ירק אחר, לא חייב להיות. אנחנו נוהגים קרפס, בגלל שיש רמז בקרפס, שזה אותיות סמך פרך, 60 ריבו עבדו עבודת פרך, אבל יש כאלה שלוקחים סלרי, יש כאלה שלוקחים קרפס סלרי, הכוונה. יש כאלה שלוקחים פטרוזיליה, יש כאלה שלוקחים גזר, יש כאלה שאפילו לוקחים תפוחי אדמה. זה בקיצור שאר ירקות. זה נקרא ירק. העיקר שזה יהיה ירק, נוהגים לקחת בעיקר את הקרפס, מי שיש לו את המנהג הזה זה מנהג הנכון, זה המנהג הטוב, אבל מי שיקח ירק אחר, כי אין לו סלרי. יש אנשים היום, הרי קשה להם לצאת לקנות, נכון? בעיה. אנחנו לא, קשה מאוד, הם לא כולם יוצאים מן הבתים לקניות. לא כולם יוצאים מן הבתים לקניות. אז אין להם אולי סלרי. אז נגיד, מה נעשה? אין לנו סלרי, מה נעשה? ניקח ירק אחר. מה אנחנו מברכים? הרי לפני שאנחנו אוכלים את הקרפס, אנחנו מברכים בורא פרי האדמה. הברכה הזאת, בורא פרי האדמה, היא ברכה גם בשביל הטיבול הראשון של הקרפס בממלח,
וגם בשביל המרור, אני מברך בורא פרי אדמה, גם על הקרפס, וזה טוב גם בשביל המרור. על המרור לא מברכים בורא פרי אדמה, מברכים רק על אכילת מרור. למה לא מברכים על המרור, עוד פעם בורא פרי אדמה? כשאנחנו אוכלים את החסה, למה לא נברך? זה לא חלק מהסעודה, זה רק לצורך מצווה, בגלל שבירחנו על הקרפס. מכיוון שבירחנו על הקרפס, התכוונו להוציא ידי חובה גם את המרור. אז לכן, הברכה בורא פרי אדמה, יש להתכוון גם על הקרפס וגם על המרור. על המרור אנחנו נברך רק ברכה אחת, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מרור. טוב, אני רוצה להזכיר עוד כמה הלכות שקשורות לערב פסח. נכון? יש לנו, עכשיו אנחנו נמצאים בערב פסח. מתי זה ערב פסח? יום רביעי. בערב פסח מצווה להסתפר ולהתגלח. למה? לכבוד החג. סיבה ראשונה. סיבה שנייה, אי אפשר להסתפר ולהתגלח בספירת העומר. קל וחומר, אי אפשר להסתפר ולהתגלח בחול המועד. לכן, אדם יכול היום, כן, להסתפר ולהתגלח. יכול מחר. ביום רביעי צריך לעשות את זה לפני חצות. להסתפר ולהתגלח לפני חצות. להגיע אחרי חצות, זה קצת, זה כמו חול המועד. בערב פסח אחרי חצות היום, זה כמו חול המועד. למה? בגלל שזה זמן הקרבת קורבן פסח. ומכיוון שזה זמן הקרבת קורבן פסח, לא עושים מלאכה. צריכים לנהוג כאילו זה חול המועד. כי בזמן שבית המקדש היה קיים, מה היו עושים בערב פסח אחרי חצות היום? מה היו עושים? היו מקריבים קורבן פסח. וכשהיו מקריבים קורבן פסח, זה היה חג. הייתה בזה שמחה גדולה. היה חג. ולכן לא עושים מלאכה. מה מותר לעשות? מותר לבשל, מותר כל הכנות של החג מותר לעשות. זה מותר אחרי חצות. אבל מלאכה שאדם צריך לעבוד, לעשות מלאכה, אם לא לצורך החג, אסור לעשות מלאכה בערב פסח, אחר חצות היום, צריכים כבר להתכונן, כאילו אנחנו נכנסים לחג, זה זמן הקרבת קורבן פסח, ואנחנו כבר חייבים גם להתכונן לליל הסדר. כדי להתכונן לסדר, צריך לשים לב לכמה דברים. 3 שעות, לפני הלילה, אסור לקבוע סעודה. באיזו שעה חצות היום? זו השאלה ששואלים אותי. באיזו שעה אנחנו בחצות היום? אני אגיד לכם באיזו שעה זה חצות היום. בערך חצות היום, 12:45. שעה בערך 12:45. אם אנחנו רוצים לאכול, אנחנו חייבים לקבוע סעודה לפני השעה העשירית. מה זה נקרא השעה העשירית? השעה העשירית זה 3 שעות לפני הלילה,
בערך בסביבות 3:30 אחר צהריים, זה נקרא תחילת השעה העשירית, 3:30 אחר צהריים, כבר אסור לקבוע סעודה. אבל אנשים רעבים, נכון, צריכים דווקא קצת להיות רעבים בשביל ליל הסדר, מותר לאכול דברים קלים, פירות, ירקות, עם קטנים. ילדים קטנים הם צריכים לאכול כל הזמן. אתה לא יכול להגיד, תחכה עכשיו עד שיעשו את הסדר ויגיעו לשולחן אורח. אתה לא יכול. אתה חייב לתת... מאוד, צריך לנוח ביום רביעי לפני ליל הסדר, כדי שיהיה כוח לעשות את הסדר. חייבים לנוח. אם אדם כל היום כולו, הוא כל היום כולו מתעסק בכל מיני דברים ביום רביעי, בלי סוף ובלי הפסקה, הוא יגיע לליל הסדר כשהוא יהיה אדם מאוד עייף, ואז יגיע לליל הסדר והוא רוצה כבר ללכת לישון. אמנם, יחיד, ולהתחיל את הסדר מוקדם, לא לחכות הרבה זמן. כשאדם מוצא את הסדר לבד, קשה לו להחזיק מעמד לבד, ואדם צריך לעשות את כל הסדר, גם אם הוא לבד. גם אם אדם הוא לבד עושה את הסדר, הוא צריך לעשות את כל הסדר. הכל, כמו שכתוב בהגדה, הכל הוא עושה. הוא מספר, הוא אומר את האגדה, הוא מספר לעצמו. אם אדם הולך לעשות את הסדר לבד, צריך לדעת, אפילו אדם יושב בינו לבין עצמו, הוא צריך ללמוד את כל הסיפור של יציאת מצרים, גם אם הוא יושב לבדו. גם שואל וגם עונה. גם שואל וגם עונה. כל האגדה כאילו הוא נמצא עם 100 אנשים. חייב לעשות את זה. אפילו כולנו חכמים, אפילו כולנו נבונים, אפילו כולנו יודעים את התורה, אני יושב לבד בליל הסדר, אני אומר את האגדה בכל רם, מילה במילה, ואני עושה את כל המצוות של אותו לילה. לעשות את המצוות של ליל הסדר, זה לא קשור אם אתה לבד או אתה לא לבד. גם אם אתה לבד, אתה עושה את הכל. מי שקשה לו, מי שלא יודע, עכשיו הוא צריך לעשות חזרות. עכשיו הוא צריך להתכונן. עכשיו הוא ייקח אגדה, והוא יכול עדיין לשאול. זה מה שטוב, שלפני שנגיע לליל הסדר, האדם עכשיו, אם יש דבר שהוא לא מבין איך עושים אותו, הוא באמת צריך לשאול איך עושים אותו. כי כולם חייבים במצווה הזאת, זו מצווה מן התורה, מצוות סיפור יציאת מצרים, מצוות האגדה, היא מצוות מן התורה, וחייבים לקיים אותה. אז לעשות את כל ההכנות, לחשוב, ולעשות אפילו רשימה. לעשות רשימה. יש היום, אם מי שרוצה, נותנים רשימה של כל הדברים שאדם צריך להכין, כדי שלא ישכח דבר, ולא יגיע לליל הסדר, ופתאום חסר לו עד רבה. בגלל המצב שבו אנחנו נמצאים, עלינו להקפיד, לקיים את כל המצוות, ובזכות כל המצוות שאנחנו נקיים בלילה הזה, שהוא נקרא ליל שימורים,
איך נקרא ליל הסדר? הוא נקרא ליל שימורים, שהקדוש ברוך הוא שומר בלילה הזה, הוא שומר עלינו מכל המזיקים. אין, הוא לא נותן, בדיוק כמו שהיה במצרים. מה היה במצרים? בלילה הזה, בליל הסדר, הקדוש ברוך הוא היכה את כל הבכורות בארץ מצרים, נכון? ומה קרה בבתים של ישראל? שמירה. אף אחד לא נפגע. בתוך הבתים של ישראל, כולם נשארו בריאים, נכון? אז גם אנחנו עכשיו, דווקא בזמן הזה, במצב הזה שבו אנחנו נמצאים היום, יש עלינו שמירה בלילה הזה, נקרא ליל שימורים. ולכן אנחנו צריכים בשמחה מאוד מאוד גדולה, אנחנו צריכים לקיים את המצוות של הלילה הזה. עכשיו, דיברתי על המצה, דיברתי על המרור, דיברתי על החרוסת, דיברתי על ההכנות. עכשיו אני רוצה לדבר על שתיית ארבעת הכוסות. אמרנו בהסבה כמה אנחנו צריכים לשתות. יש אנשים שאמרו לי שקשה להם לשתות ארבע כוסות. כמה אנחנו צריכים לשתות כדי לצאת ידי חובה בארבעת הכוסות? דבר ראשון, זה לשתות או יין או מצנבים. זה שתי אפשרויות. או יין או מצנבים. אפשרות שלישית, גם וגם. אני לא יכול לשתות רק יין, אז אפשר לשים יין פלוס מצנבים. אני לא יכול לשתות רק מצנבים, אז קצת מצנבים וקצת יין. זה שני הדברים האלה, כי עליהם אנחנו מברכים בורא פרי הגפן. הכמות היא גמטריה כוס. מה זה כוס? 86 בגמטריה. זה הכמות של כוס לצאת בו ידי חובה. כמה זה? אם אנחנו לוקחים כוס חד פעמית שקופה, כוס חד פעמים שקופה, יש בה 170 סיסי. כמה זה החצי של 170? 85. מעולה, אמרתי 86. זאת אומרת, אם אדם שותה בכל כוס, חצי כוס חד פעמית שקופה, הוא יצא ידי חובה. או לפחות רוב כוס. זאת אומרת, זה לא כל כך הרבה. זה לא כל כך הרבה. אנחנו, אם נמדוד, בסדר? נראה שיש לנו כוס שמחזיקה את הכמות הזאת, אנחנו שותים את זה בכוס הראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, זאת אומרת שבמשך כל הלילה הזה, מה שתינו פעמיים כוס, חד פעמית שקופה, או לפחות רוב כוס. מי שקשה לו לשתות את כל הכמות הזאת, אז הוא יכול להסתפק בלשתות רוב כוס. אדם, לא כדאי לקחת כוס גדולה לארבעת הכוסות, אלא דווקא ייקח כוס קטנה. לא גדולה, אלא קטנה. למה? יש אומרים שאם אדם לוקח כוס גדולה, הוא צריך לשתות רוב כוס הגדולה. עכשיו, לא כל אחד יש לו את הכוח לשתות כל כך הרבה, בלילה הזה יהיה לו כאבי ראש. והוא ירדם בכלל, הוא לא יצליח לעשות את הסדר. אז לכן, לקחת כוס לא גדולה. כמו שאמרתי, חצי כוס חד פעמית שקופה, יש שמה 86. או מצנבים, או יין, או שניהם ביחד. ואז הוא יוצא ידי חובה, הוא מקיים את המצווה הזאת בסדר גמור, וישתה כמובן, כמו שדיברנו קודם, בהסבה. אנחנו, בורא פרי הגפן, אמרנו, ספרדים פעמיים, אשכנזים ארבע פעמים, אבל מתי אנחנו מברכים על הגפן ועל פרי הגפן? אחרי הכוס השלישית,
ואחרי הכוס הרביעית. אחרי הכוס השלישית, מה אנחנו בירכנו ברכת המזון, נכון? אחרי ברכת המזון, שתינו את הכוס השלישית. אחרי הכוס השלישית, על הגפן ועל פרי הגפן. ועכשיו, אנחנו בסוף הסדר, מה שתינו? את הכוס הרביעית, נכון? כוס הרביעית? אז מה אנחנו נברך? על הגפן, פרי הגפן, אם שתינו כמות של יין שמחייבת אותנו בברכה אחרונה. כמובן, שימו לב שכל הברכות, גם בברכת המזון וגם בברכה מעין שלוש, אנחנו מזכירים את פסח. אנחנו חייבים להזכיר את פסח. בברכת המזון יעלה ויבוא, נכון? את יום חג החירות הזה, נכון או לא? זה פסח. ולגבי הברכה של היין, גם אנחנו מזכירים. אנחנו מזכירים גם וגם. גם במצב הזה וגם במצב הזה, אנחנו בשני המצבים האלה, אנחנו מברכים את הברכה האחרונה, ואנחנו בירכנו, וכמובן התכוונו לקיים את כל המצוות של הלילה הזה בהידור, בצורה נכונה, וכדי לצאת ידי חובה כמו שצריך, בעזרת השם, והקדוש ברוך הוא יקבל את הסדר שלנו ברצון, ויעשה שבעזרת השם נגיע למועדים ולרגלים אחרים, שמחים בבניין עירך, ונזכה נעבה בעזרת השם, במצב של בית המקדש, עם קורבן פסח, ויעשה שכולנו נהיה בריאים ושלמים, ונגיע לכל החגים שמצפים לנו, וכמובן נשמח מאוד, ונודה לשם על כל הטובות שהוא עשה לנו, אמן, כן, יהי. שלום הרב, יש לי רק שאלה אחת. כן. לגבי השיעור של הבכורות ביום רביעי. כן. יהיה לנו שיעור באיזה שעה? יהיה לימוד ביום רביעי בבוקר בשמונה וחצי. תודה רבה. עוד שאלות חברים? אם יש סיום מסכת. כן, זה סיום מסכת. בשמונה וחצי הרב מסיים מסכת עירובין ביום רביעי בבוקר. עירובין. יש לי שאלה. Okay. Sheila, je vais le dire en français, ça va aller plus vite. Hier ou avant-hier, vous aviez dit que pour un congélateur, on ne pouvait pas donc garder un demi-congélateur. Bon, bref. Moi, j'ai une autre question par rapport au kélim. Est-ce qu'on peut laisser dans le même... la même armoire. En bas, on met les kelim chametz et on marque devant vendu. Est-ce que c'est possible que pour les kelim, hein, pas pour la nourriture ni rien? Absolument. Est-ce que c'est possible? Absolument. On peut le faire, ça? Aucun problème. Ah, parce que je l'avais fait l'année dernière et quand vous aviez dit ça, je me posais la question pour les kelim. Je sais que c'est pas pareil. C'est uniquement au niveau du chametz. Au niveau de la nourriture. Au niveau des kélim, mais surtout ne vendez pas les kélim. כמה פעמים סך הכל? ששואלים אותי כמה מברכים,
לא לפני הקוץ, נכון? לא, לא, הברכה האחרונה אחרי היין. הבנתי שזה פעמיים. כן. ראשון ושלישי. סליחה, חוזר, שואלים אותי, אני חוזר על השאלה. האם כשאנחנו מברכים בורא פרי הגפן, אנחנו מברכים על הכוס הראשונה, ואנחנו מברכים על הכוס השלישית. זה בורא פרי הגפן. על הברכה שאחרי היין, אנחנו מברכים אחרי הכוס הרביעית. בסדר. אז פעם אחת. פעם אחת. תודה. יש לי שאלה, בן ישי. J'ai acheté une bouteille de soja, huile de soja, il y a pas longtemps et j'ai pas fait attention, il y a écrit à l'intérieur Rita. Qu'est-ce que je peux faire avec cette bouteille de soja, huile de soja? Vendre. À vendre. Et je la laisse où? Au frigidaire? Parce qu'elle est ouverte, hein? Si c'est de l'huile, c'est pas... Arabe, le chemin, mon train. Ça garde ta tête à microphone. Vendre, parce que je la laisse au frigidaire. Parce qu'elle est ouverte déjà. Tu la mets avec le hametz, c'est d'après ce que j'ai compris. Oui, mais elle est déjà ouverte. Ben oui, mais même pas rien, pas grave. Même ouverte. Même ouverte, elle va pas, pendant une semaine, ça s'abîme pas. OK.